כשלהדר נפלה שן, מעשייה מגבעת אביב. להדר שלי, שבשן חלב אחת, פתחה לי שער לעולם של קסם ודמיון. מאז חלפו 17 שנים, המכתב מפיית השיניים עודו כאן, ועמו גם באה ההשראה לכתיבת הספר, באהבה, אבא. שלום לכם ילדים יקרים, שלום גם עליכם הורים נכבדים. עוד רגע אספר לכם על מעשה קסמים, בלי אברקדברה או שלל כשפים ולחשים. ואם תסכיתו היטב ותאזינו לכל ההגיגים והרחשים, אולי אף תזכו לחזות בפיה לבנת כנפיים המקפצת במרומים. מנהל הרפת בגבעת אביב הוא אדם נפלא ומאוד חביב. מר אביב שמו, והאהוד הוא על כל בריאה מסביב. עם כל פרה ועגלה ברפת, מטיב זה האדון האדיב. ואין אוהבות אותו בחזרה, רבבות חביות חלב מהן מניב. יצחק שמו הפרטי של אדון רביב. אשתו שמה טובה, ולהם בת אדר ובן ניב. וכך הראה שבבקרו של יום אביב, צלצל הטלפון ברפת, בדיוק כאשר יצחק חלב את הפרה איב. הלו. הלו, יצחק? מדברת מזכירת בית הספר בלהה. אל תפת, שלום לאדר, כך שלא תיכנס חלילה לבהלה. התקשרתי רק להודיעך, כי נפלה לאדר שן חלב ראשונה. ובגלל חשיבות המאורע וגודל החוויה, אשמח אם תסור לבית הספר ותיקח אותה לביתה. ואל תשכח, כך הוסיפה ואמרה, לשים תחת הכרית בלילה שורה נאותה. חיש מהר סיים מר אביב את חליבת איב הפרה, על תלת אופן התיישב, ולבית הספר דיבש במהרה. אסף את הדר ואת השן, ושם פהמיו בחזרה, אל הבית, אל אשתו טובה, לבשר לה הבשורה. צחקה אישה טובה, שמח יצחק, רק הדר התייפחה ובכתה מרה. מיד הרגעו ההורים והסבירו לה ברוך ובאהבה. והדר שקטה, ומאבבותיה חדלה, הקשיבה ושאלה, האם באמת תבקר אותי פיית השיניים, ואקבל ממנה מתנה? ואיך אוכל לשוחח עמה, ולהודות לה, אם אהיה באמצע השינה? אל דאגה, ביתי. חייך אבא יצחק, ליטף והרגיע. היא לבטח תמצא דרך, אפל ביקורה להודיע. מיד על תלת האופן שוב התיישב יצחק ודיבש. הרחק אל השוק רחב, לבחור תשורה נאותה ביקש. לפנות ערב שב מר אביב, להה ויגע לביתו. ובידו נשא קופסה לבנה, עטורה בסרט סגול, מתנה להדר ביתו. מה יש בזו הקופסה? שאלה האישה טובה וחקרה. תיבת נגינה. יצחק ענה. מיוחדת עד מאוד במינה. הצהיר. הופה פייה לבנה, עדינה וכה יפה. הבהיר. המרקדת ומקפצת, פוצחת בשיר וברינה, עד אחרון התווים ותום המנגינה.
ובחצות הלילה, כשפיעק מר ירח העייף, והתעטף בשמיכת כוכבים, כאשר הדר נרדמה היטב במיטתה, ונמה שנת ישרים. בלט ובשקט נכנסו מר וגברת רביב לחדר הילדים. מדדים על בהונותיהם בדומיה פוסעים. הציבו המתנה, הקופסה הלבנה ועוד כמה מיני ממתקים. ומעטפה סגולה, ובה מכתב להדר ביתם, כתוב בדיוק באלה המילים. להדר הילדה הכי מקסימה בתבל. ראשית אציג את עצמי, ואנסה לא להתבלבל. שמי שפרה חן, בת שן, הפיה הבכורה למשפחת השנבל. הגעתי אלייך מאוחר בליל, אחרי מסע ארוך באפריקה, בשבט שכוח אל. עייפתי מאוד מאורכה של הדרך, כאבו לי הידיים, ובעיקר זוג הכנפיים. הרי לעופף מאפריקה לגבעת אביב, לוקח בדיוק 3 ימים תמימים ושעתיים. אך חייבת אני לציין, כי משנכנסתי לחדרך ואיבדתי בך, יפתי, הכל חלף ועבר. מצטערת שלא התאפקתי, ונשקתי לך פעם על הלחי ופעם על הצוואר. דעי לך עמדתי, פיית שיניים זה תפקיד מורכב, לא פשוט, והמלאכה בו רבה. ואף פעם לא שמעתי ברוכה הבאה או תודה רבה. אך מה שחשוב לי באמת, מעבר לנשיקות ולמתנות שאני כל יום מחלקת, הוא שתהיו ילדים טובים, תכינו שיעורים ותקשיבו להורים, ולעיתים אף למחנכת. יש להמעיט בסוכרים. בפסח פצחו אגוזים, אך חלילה לא בשיניים. להקפיד לשטוף הפה, לצחצח היטב השיניים, הלשון וגם החניכיים. מבלי להתעצל, בכל יום בוקר וערב, לכל הפחות פעמיים. ואם יורשה לי עוד דבר קטנטן וחשוב כל כך, לאהוב ולכבד את ניב המתוק, האח. ומכיוון שאותי תמתי לא ראית, כשבחדרך נחתי, מתנה בצלמי ובדמותי לך הכנתי. ואת שינך פצפונת ליקטתי. אז זהו יקירתי, אני ממש מצטערת. אך חייבת אנוכי להתעופף למחוזות שונים, שם אפגוש ילדים נוספים. לעשות גם להם קצת כיף, שכן לא בכל יום ולא בכל שנה נושרת להם שן חלב ראשונה. באהבה ענקית, מכאן ועד קצה התבל, הפיה שפרן חן, בת שן למשפחת אשנבל. בבוקר השכימה הדר, פיעקה ומתחה זרועותיה. במראה הביטה, וחתם אדום של נשיקה גילתה על פניה. חיש הבחינה בקופסה הלבנה שהונחה לידה, פתחה וממנה הוציאה תיבת נגינה ובה פייה לבנה, יפהפייה ועדינה, וגם מכתב שמודיעה על אשר התרחש בלילה ועל מי שהייתה בחדרה, ונעלמה כשם שהופיעה. רצה הדר מאושרת לאימה, ואותה חבקה. ביקור מפיית שיניים ותשורה שכזו, היא טרם חוותה. חייכה עם הטובה, צהל בהנאה, מר אביב החביב, צחקקה באושר הדר. לעת ערב שבה האישה טובה מעבודתה.
נכנסה לחדרה של הדר, ולפתע גילתה נוצה לבנה צחורה וגדולה, שכמוה נשבעה היא מעולם לא ראתה, מונחת לתפארת על הקר של הדר ביתה. הרהרה אישה טובה, התחבטה רבות, טמאה וטעתה. הייתכן? זה אולי פיית השיניים בכל זאת הייתה? מאז שנים רבות עברו וחלפו. אחד היום כולם מספרים בגבעת אביב, כי השיניים הצחורות והברוקות של משפחת רביב הן פרי הוראותיה המדויקות של פיית השיניים באחד מלילות האביב. לצחצח שן אחר שן, לשון וחניכיים וכל מה שמסביב, ולזאת הסיבה מוסיף מר רביב, כי גם הסידן הלבן שבחלב הפרה היא